אנחנו השותף המוביל שלכם להרכבות כבלים וערימות חיווט באיכות גבוהה, מאיימנים כבר יותר מ-20 שנה ומוסמכים לפי תקני ISO 9001, IATF 16949 ו-ISO 13485, מהאלקטרוניקה הצרכנית ומכשור רפואי ועד רכב ותעופה. אנחנו מייצרים כבלים מותאמים אישית שמספקים ביצועים אמינים בכל פעם. המגוון שלנו כולל כבלי LVDS, מיקרוקוקסים, כבלים עמידים במים וכבלים יצוקים, כולם עם מחברים מהמותגים המובילים כמו מלקס, GST ו-Vivasio, עם זמני אספקה מהירים ושירות יוצא מן הכלל. אנחנו הופכים את זה לפשוט לקבל בדיוק את מה שאתם צריכים. צרו קשר איתנו. היום ובואו נניע יחד את הפרויקט הבא שלכם. אנחנו השותף המוביל שלכם להרכבות כבלים וערימות חיווט באיכות גבוהה, מאיימנים כבר יותר מ-20 שנה ומוסמכים לפי תקני ISO 9001, IATF 16949 ו-ISO 13485, מהאלקטרוניקה הצרכנית ומכשור רפואי ועד רכב ותעופה. אנחנו מייצרים כבלים מותאמים אישית שמספקים ביצועים אמינים בכל פעם. המגוון שלנו כולל כבלי LVDS, מיקרוקוקסים,